שלום לכולם, היום אני בערוץ החדש Learning About. היום זה הסרטון הראשון. אני איתן, והיום אני הולך לדבר בנושא מיינקראפט, ואני יציג בעצם את המוד Mock Creatures, שזה בעצם מוד שמוסיף עוד חיות. אז בואו נראה מה זה מוסיף. אוקיי, בקיצור, הנה זה בעצם יש לך מודים אז כזה, אתה לוחץ פה, והנה אתה מגיע למקום הזה, וסתכלו, יש לנו מלא דברים מגניבים. יש לנו כל מיני עצים והכל, ואחר כך אני אראה לכם למה יש אותם. מי שירצה אחר כך אני אעלה עוד סרטונים, שזה בעצם יהיה מדריך, שאני גם אלמד איך מאלפים את החיות, והכל. כל מיני דברים כאלה. אז זה כל מיני דברים לחתולים, ואיך עושים אקווריום, חליפות מגניבות, כל מיני עוקפים וכל מיני דברים שקשורים לפילים, וזה לפילים. אוקיי, אז עכשיו אני אראה לכם בעצם את כל הביצים שזה מוסיף. זה מוסיף המון ביצים. זה הביצים שאני מוסיף, שזה מוסיף, יש כל מיני כאלה ביצים אותו דבר, אבל אפשר להבדיל בשם, שרקס נגיד, וחתול ים. שימו לב, נגיד, הכריש וחתול ים. זה רגיל, אבל אני יודע את זה בגלל שפה זה, למעלה זה פה, זה הכריש, ופה זה החתול ים. וגם כי כתוב שרקס, זה קל לקרוא. אז עכשיו אני אציג לכם כמה חיות. נגיד פיל, כריש ודרקון. אני חושב שזה דרקון. רגע, לילה עכשיו. אוקיי. אז בואו נציג לכם את החיות. הנה נגיד פיל, זה פיל, כי הוא פיל. זה כריש. אני שנייה אלך למים, להציג אותו. הנה מים, יש לנו פה אחלה ביצה קטנה. סתכלו לבאגים. הנה, זה כריש, הוא תוקף אותך בעיקרון בהישרדות, אבל בסך הכל זה חיה, אי אפשר לאלף אותה, אבל בסדר. זה דרקון. זה ממש מגניב, אפשר לאלף אותו, אני עומד במדריך. ועכשיו אני אראה לכם משהו אחרון, שזה שרביטים כאלה. עוד משהו שמגיע עם המוד. הנה, נגיד, רגע, איפה? הנה. זה וזה. זה, קודם כל, אתה רוצה נגיד להגיע לשם, אתה לוחץ בקש ימני, אופס, אתה מגיע לשם. עכשיו נגיד, אני רוצה להגיע לשם, הופס, קש ימני, הגעתי. עכשיו זה, אני מגיע לפה, למין מקום כזה. הנה פה. זה בעצם סוג של הגן עדן, נראה לי, של החיות. פה יש הרבה דרקונים, זה כאילו עולם החיות וכזה. מגניב, ממש מגניב. אבל זה הגן עדן של החיות, של האנשים יש מוד כזה אחר, אבל קודם כל, אם אתה מסתובב בעולם כך בחשבון, שאתה צריך להיות פה, כי רק פה אתה יכול לחזור. הנה. אז בואו נציג לכם עכשיו חיה אחרונה. בואו נגיד חתול. קיטי קוראים לו פה, אז אל תתבלבלו בין קט לקיטי, כי קיטי קוראים לחתול פה. הנה זה החתול, ממש חמוד ונחמד, אז זהו בעיקרון, הצגתי לכם את המוד. נתראה בסרטון הבא של המדריך. ביי.